שלום לשניים, עורך דין דן חי, שלום לך. אתה מייצג עובדים שמקום עבודה עוקב אחריהם, ועורך דין דן כרמלי, ערב טוב לך. אתה סמנכ"ל ליחסי ממשל וחקיקה בלשכות המסחר. תגיד לי, עורך דין דן חי, עד כמה תופעת המעקב אחרי עובדים על ידי המעסיקים אכן נפוצה? יש הרבה מאוד ארגונים שרוצים להפעיל את התוכנות האלה, גם מעקב אחרי עובדים, גם ראייה של המיילים שלהם. אני יודע שהיה מחקר באוניברסיטת חיפה שקבע שהאחוז של העובדים במשק שחשופים לזה הוא אחוז מאוד גבוה, ולכן אני חושב שזאת... זה מצב דברים שמעביד היום לא יכול לעבור לסדר היום לגביו. הוא צריך לתת... בעצם, אז תרשה לי לשאול אותך בעצם למה לא. העובד, אני משלם לו. סליחה, אני לא רוצה שהוא ייסע עכשיו לטייל בקניון, אלא שאני רוצה שהוא יעבוד וישתמש ברכב לצורכי עבודה, ואני לא רוצה שהוא יישב ויתכתב במיילים בהודעות אישיות, אלא יישב ויעשה את העבודה. מה לא בסדר בעניין הזה? מה ששינה את כל... התפיסה שאתה מדבר עליה הייתה שייכת לימים שלפני 5-6 שנים. מה ששינה את התפיסה היה שינוי של חוק הגנת הפרטיות ב-2007, שאמר שכדי לפגוע בפרטיות צריך הסכמה מדעת של הנפגע, לפגיעה. אז לפני זה אמרו שעובד שמקבל טלפון, הוא מקבל מחשב ממני, הוא מקבל ציוד במקום העבודה, מזה שהוא מקבל אותם הוא מסכים שאני אחדור, שאני אראה, שאני אעקוב. בא החוק ואמר, לא, העובד צריך להיות מודע לזה, צריך להיות הסכמה מדעת, ועוד כללים שגם הזכירו בכתבה. לכן מה שמעביד צריך לעשות, הוא צריך לבוא לעובד ולעשות, לפתוח קלפים מה שנקרא, להגיד לו, זאת המדיניות שלי, להסביר את ההצדקה שלה, ולהחתים את העובד על ההסכמה שלו כן, על הדברים. כן, אבל העובד לא תמיד תהיה ברירה, אתה יודע, רוצה את מקום לא, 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 זה חייב להיות מתוך ברירה חופשית, כמובן. אני מצרף את עורדין קרמלי. תשמע, באיזה זכות אתה כמעסיק נכנס לדואר האלקטרוני שלי, אולי יש שם דברים אישיים, עוקב אחריי, יודע בכל שנייה איפה אני נמצא עם האוטו, בודק מאיפה אני שולח הודעות פיזית, מאיפה הטלפון היד שלי נמצא. סליחה, האח הגדול, עם כל הכבוד. עודד, ממש לא מדובר על האח הגדול. צריך להבין שבסופו של יום, למעסיקים, ואני דרך אגב, אני רוצה לתקן גם אותך, עודד, וגם את חברי. כן, עורך דין חי. כן, אני לא אוהב את השימוש במושג האנכרוניסטי הזה, מעביד. אלא בואו נדבר על מעסיקים. על מעסיקים, מעסיקים, כן. זה היום במודה, להגיד מעסיקים. זה נכון, זה גם העובדה האמיתית. אבל צריך להבין שבסופו של יום, למעסיקים, יש זכויות קניין גם על הרכוש, גם על הציוד שלהם. והייתי אומר גם זכות קניין, לא על העובד, אבל על זמן העבודה. על זמן העבודה. ולכן באמת התנאים שקבע בית הדין הארצי לעבודה באותה פרשת איסקוב המוכרת, הם נכונים, מידתיים, לתכלית ראויה, ובעצם מאפשרים את המידתיות. כל עוד העובד נתון לרשות העבודה וצריך לבצע את העבודה, עושה שימוש בכלים שנתן לו המעסיק, משתמש בהם לצרכי העבודה, זה בסדר גמור. כמובן שאנחנו כאיגוד לשכות המסחר, שארגון המעסיקים הגדול במדינת ישראל, לא ניתן ידינו ולא נגיד שיש מקום להתערבות של מעסיק וכניסה לכתובת דואר אלקטרונית פרטית, או לאיתור מקומו של עובד מחוץ לשכות העבודה מדברים. עודד. אבל זה אתם מסכימים דן? אבל כן, הכל כן, צריך לזה קלפים פתוחים, זה העניין. או המעסיק צריך לבוא לעובדים ולהגיד, זאת המדיניות שלי. צריך להסביר אותה, צריך לתת להם זכות בחירה. כמובן שאם יש עובד שזה תפקידו להיות מחוץ למקום העבודה, אם זה טכנאים שעורכים ועובדים, והוא צריך להיות במפה לא, את כל הטכנאים, אפשר להבין את זה. אבל אם יש סמנכ"ל כספים שפעם בחודש יוצא מהמשרד שלו, אין שום סיבה שמעביד יעקב אחריו. אז הדבר צריך להיות בקלפים פתוחים. צריך להיות מדיניות ברורה למקום העבודה, שמקום העבודה צריך להסביר לעובדים מהמדיניות, צריך להחתים אותם שהם מסכימים לה, זאת אומרת צריך להיות מידתית, שקולה, צמודת מטרה. אגב, אם עוקבים אחרי עובד, וגם שזה מוצדק, יש עובד שהוא טכנאי טלוויזיות, ואתה רוצה לדעת איפה הוא נמצא, כי יש מקרים דחופים. אתה רוצה לדעת אם הוא הלך לבית קפה? לא, אתה רוצה כדי להפעיל אותו, יש קריאה דחופה. יש טלפון היה, אתה מתקשר, אומר לו, שמע, יש קריאה דחופה. לא, אבל יש מקומות, אבל לא, אבל הנושא חשוב, שהוא הולך הביתה, צריך לחבוט את המעקב הזה. אי אפשר לעקוב אחריו 24 שעות. אני חייב לומר, אני מסכים עם חברי עורך דין דן חי בעניין הזה, לחלוטין. אנחנו מסכימים גם לעניין המידתיות, גם לעניין התכלית. את הראויה שיש להשתמש בה, צריך להבין שהכלים הללו, הטכנולוגיות הללו, מאפשרות היום למעסיקים לייעל את העבודה, להוזיל את תקורות הניהול, שבסופו של יום יאפשרו לעסק להיות יעיל יותר, רווחי יותר, ובסופו של יום גם כל כלכלת מדינת ישראל טוב, לא נגיע לשם, תודה. הבעיה בחיר שמתחיל עם הציצנות, בדיוק מה שאתה אומר, שעובד נוסע לפגישה, ואתה רוצה לראות שהוא באמת הלך לשם, שהוא באמת חזר, שהוא לא עצר לאכול סמיץ', שהוא לא הלך לים ביום שהוא אמר שהוא חולה, זאת הבעיה. אין שום הצדקה לעקוב אחרי עובדים בסיטואציות כאלה. אבל אולי זה בכל...
הזאת ייעל את העובד, יגביר את התפוקה שלו, המעסיק... אולי ההפך, עובד ירגיש שהאח הגדול עוקב אחריו, הוא יחפש פינות שהוא יכול לזלזל. אני חושב שצריך לתת אמון בעובדים. ואם יש חשד שעובד מבריח מידע מהחברה, אז יש את הדרכים הישנות לעשות את זה. אפשר להצמיד לו חוקר שיעקב אחריו, זה בצורה מידתית, זה מקובל, זה אפשרי. אבל לא צריך לשים לו בתוך הטלפון הנייד איזשהו צ'יפ שיעקב אחריו לכל מקום. זה לא יכול להיות שעובד. כן. שעובד ילך לסרט בערב, המעביד איתה יכולה להגיד לו באיזה קולנוע נמצא, זה לא נתפס. עודד, אני רק חצי משפט כי סיימנו. משפט, חצי משפט רק כתגובה לחברי עורך דין חי. אין שום בעיה עם הנושא הזה, ואנחנו מסכימים בהכל בעצם. אנחנו מסכימים שבזמן העבודה עובד נטול לרשות העבודה, סוג העובדים, סוג העובדים, נטול לרשות העבודה, ואמור ליצור את התפוקה שבשבילה הוא מקבל שכר. ואם הוא נמצא בחוץ לשעות העבודה, בוודאי שאין שום זכות למעסיק לעקוב אחריו. וכאן אני נפרד מכם כדי לעבור לנושא הכאוב הבא. הנה.